לאחר 26 שנה בכלא. כיום, אפילו אלו שהתנגדו בחריפות לשחרורו של יונתן פולארד, מודים, לפולארד נעשה עוול. האיש הזה, מייקל מוקייסי, התובע הראשי בממשל בוש האחרון, קורא היום במכתב חריג בחריפותו לנשיא ארצות הברית לשחרור פולארד לאלתר. אני חושב שיהיה ראוי שתנצל את הכוח שלך ותשחרר את האיש שכבר שילם הרבה יותר מחומרת מעשיו. הגיע לידינו מכתב של סגן הנשיא לשעבר בימי ממשלו של הנשיא בוש האב לנשיא אובמה, ובו בקשה נוספת לשחרר את ג'ונתן פולארד מהכלא בארצות הברית. אתמול מצטרף גם מי שהיה מזכיר המדינה האמריקני בתקופתו של הנשיא רגן, ג'ורג' שולץ כמובן, לאותה קריאה לשחרר את פולארד. I think it's appropriate, obviously, because he's been in jail for 25 years, which is 3 times longer than anybody who's ever provided classified information. הנרי קיסינג'ר, שר החוץ לשעבר של ארצות הברית, שמספר במכתב שהוא כותב לאובמה שהוא חושב שהצדק מחייב את שחרורו של פולארד. אפילו מי שהיה ראש ה-CIA בתקופת קלינטון משנה עכשיו את דעתו ואומר להרון ברנע בוושינגטון 25 שנה בכלא and די בהותר. Pollard should be released. I think the time has passed for Pollard to be serving the sentence given the offense. Justice in this case would be to have Jonathan Pollard released from prison. סנטור ג'ון מקיין הודיע הערב בשיחת טלפון לראש הממשלה, אני תומך בשחרורו של ג'ונתן פולארד. זו התפתחות מאוד מאוד משמעותית, שכן הסנטור מקיין, המועמד לשעבר לנשיאות ארצות הברית, צריך לומר, היה ממובילי ההתנגדות הביטחונית הממסדית האמריקנית לשחרורו של פולארד. בזה אחר זה מתייצבים בכירי ארצות הברית, המכירים את כל החומר המסווג בפרשה, וקוראים לנשיא אובמה לסיים את הטרגדיה והעוול. כבוד הנשיא אובמה, זה הזמן לצדק, זה הזמן לחמלה ולהגינות. שחרר את יונתן פולארד עכשיו.